שלום, אנחנו בתפילת שחרית מזכירים את האבות, את משה, את אהרון, את דוד, אבל מזכירים הרבה נבואות של הנביאים, של מיכה, של ישעיהו, של יחזקאל, ולא מזכירים אותם בשמותיהם. רק נביא אחד אנחנו מזכירים בשמו. מזכירים את הנבואה של צפניה, של צפניה כתוב צפניה חוזך, ככה תואר שלו, ומזכירים את הנבואה שאומר, בעת ההיא אביא אתכם ובעת קבצי אתכם, כי אתן אתכם לשם ולתהילה בכל עמי הארץ, בשובי את שבותיכם לעיניכם, אמר השם. אז יש שואלים, למה דווקא אותו מזכירים? ואולי זה רמוז בשם שלו, ובתואר שנותנים לו. הצופה, צפניה, חוזך, הרואה. למה זה? כי באמת, אם נסתכל רגע בפסוק, נראה שיש בו איזשהו קושיה. מה אתה אומר? שכשיהיה קידוש, יהיה קיבוץ גלויות, יהיה קידוש השם גדול בעולם. בעת ההיא אביא אתכם, ובעת קבצי אתכם, כי אתן אתכם לשם ולתהילה בכל עמי הארץ. רק המשך הפסוק הוא לכאורה קצת קשה, שנאמר, בשובי את שבותיכם לעיניכם, אמר השם. לכאורה היה צריך להיות בשובי את שבותיכם לעיניהם. הם יראו והם יגידו שם ותעילה. למה כתוב לעיניכם? התשובה היא כמובן שכשאנחנו נסתכל, כשאנחנו נתבונן ונראה, הם גם יראו. כך באמת כתוב בפסוקים שם, רוני בציון, אריר ישראל, שמחי ואלזי בכל לב בת ירושלים. ביום ההוא יאמר לירושלים, אל תראי ציון, אל ירפו ידייך. כן? הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תהיו שמחים, אתם לא תפחדו. כשאתם תהיו שמחים ואתם לא תפחדו, יהיה קידוש השם מסוף העולם ועד סופו. יהיה רצון שנזכה לראות עין בעין, בשוב השם ציון, ויהיה קידוש השם מסוף העולם ועד סופו, בימינו, אמן ואמן.